שלום, שמי מירה אנגריסט, ברוכים הבאים וברוכות הבאות לעוד שרשרת של סיפור 555 בנושא של מדע ותודעה. כמו שכבר הצגתי את עצמי, שמי מירה אנגריסט, אני מתגוררת בבוסטון ועוסקת בהוראת שפה ותרבות, ואני כל כך מתרגשת לארח בתוכנית היום את יעל שטיינברג, שהיא עוסקת בנושא של קיימות ושינויים בתפיסה חשיבתית והתנהגותית. את יעל אני מכירה מהתקופה שהיא גרה בבוסטון וגידלנו ילדים ביחד, ואני כל כך מתרגשת. אני רוצה, יעל, קודם כל שתציגי את עצמך. היי מירה, שלום לכולם. שמי יעל שטיינברג, אני גרה בישראל, אני גרה ביבנה. במשך הרבה מאוד שנים, 12 שנה, אני הקמתי וניהלתי את יחידת המחקר של המכון הדמוקרטי, ועסקתי הרבה מאוד במחקרים רחבי היקף בנושא סביבה, חינוך, חברה, בנושאים שונים שקשורים לחברה הישראלית. אחרי 12 שנה, אמנם מאוד מאוד אהבתי את מה שעשיתי והיה מאוד מעניין, החלטתי שאני הולכת לדבר הבא, ובעצם הדבר הבא זה לחזור לאיזושהי תשוקה מאוד מאוד עמוקה שהייתה לי מזה שנים, שמירה מכירה אותה כחברתי בבוסטון. התשוקה הזאת היא נוגעת להתבוננות על כל השפע שאנחנו זורקים. אני אוהבת להסתכל על מה שאנשים זורקים, מה שמפעלים זורקים, זה מצית את הדמיון שלי, את היצירתיות שלי, והחלטתי שבזה אני רוצה לעסוק. אז הנה הצגתי את עצמי בקצרה, כן, וזהו. אני זוכרת את יעל ברחובות בוסטון בסופי שבוע, מסתובבת ומתבוננת ואוספת חפצים מכל מיני סוגים, ריהוט, כלי בית, וכל הזמן שואלת את עצמה מה אני עושה עם הדברים האלה, איך אני יכולה גם לתרום לסביבה. אז אני שמחה לשמוע שאת התחביב שלך הפכת למקצוע, ויש לך כמה מיזמים מאוד מעניינים וחדשניים, והייתי רוצה שתספרי. אני רואה שברקע יש את Just a Second, שזה מיזם שהקמתי עם עוד שותפה, והייתי רוצה שתספרי לנו מהו המיזם, מה החזון שלו, באיזה שלב בתוך התהליך את נמצאת. אוקיי. אז באמת לפני כשנתיים הקמתי עמותה ששמה Just a Second, יחד עם שותפה אדריכלית בשם אסתי אחימאיר, וביחד החלטנו להתבונן על כל אותה פסולת גושית, ככה זה נקרא, שם נוראי, פסולת גושית איכותית, שאנחנו קוראים לה אוצרות רחוב, שנזרקת במדינת ישראל לכל עבר, ממפעלים, מבתים, מבתי מלאכה, מארגונים, משיפוצים וכך הלאה, כ-300,000 טון בשנה, והחלטנו שאנחנו לא רוצות שמדינת ישראל תתבונן על הדבר הזה ותיתן לזה פתרון מערכתי. מערכתי זאת אומרת שתשקיע משאבים ותטפל בכל אותם אוצרות בצורה מערכתית על ידי מנגנונים מערכתיים, על ידי הקמת מתחמים יפים ומוארים, ותנגיש לציבור בחזרה את כל אותו שפע שניתן בין אם לעשות בו שימוש חוזר כמו שהוא, ובין אם לעשות לו אפסייקל, לשפץ אותו. אנחנו רואים במיזם הזה מקום לא רק היבטים סביבתיים של חיסכון בהטמנה ובשינוע ובזיהום, אנחנו רואים פה היבטים חברתיים של להחזיר את חדוות היצירה, לכבד את הקיים, להתבונן על הקיים, just a second, לחכות שנייה, לפני שאנחנו מעיפים כל דבר, לפני שאנחנו לתת מקום לתיקון. תיקון יש לזה משמעויות גם נפשיות וגם פיזיות. אז אנחנו רואות בזה גם מיזם סביבתי, גם קהילתי וגם כלכלי, לקדם כלכלה מעגלית, להוריד את יוקר המחיה, שגם אלו דברים שמאוד חשובים לנו עבור אוכלוסיות רחבות. רק אני אגיד עוד מילה, אוקיי. מילה אחת, שהמטרה שלנו להקים מתחמים זה בעצם משהו כמו קניון, שכל מה שיש לו, כמו שרואים בתמונות מאחוריי, כל מה שיש בו זה שפע קיים, אין בו דבר אחד שהוא נוצר מחדש, מחומרי גלם חדשים. והחוויה בו, וזו החדשנות, שהיא כל כך נעימה וכל כך מוארת, זה לא לרווחה, וזה לא סטריט שופ, וזה לא ג'אנק, וזה לא פשפשים, לא.
זה נעים, זה יפה, זה מואר, and it's much more than shopping. זה גם חוויה שאתה בא, אתה יכול גם לקנות, אנשים אוהבים להתחדש, אבל אתה גם יכול לתקן, וגם ליצור, וגם להמציא. זאת אומרת, יש בזה גם ידיים, וגם ראש, וגם בטן, הכל ביחד בתוך המתחם היפהפה. זה החזון שלנו, זה החלום שלנו. אז יעל, אני יודעת שאת חוקרת, ואני יודעת שגם עשית מחקר לפני שהתחלת ונסעת למקומות וראית איך התופעה הזאת מתנהלת ומתנהגת בעולם. אז בואי תספרי לנו על כל העבודה המקדימה שעשית עם השותפה שלך, כי זה מאוד מעניין, וגם עצם הנסיעה שלך למקומות שבהם זה כבר קיים. ובכן, באמת נסענו למקומות רבים,